נשיר את השיר על האיש הקטן הזה. בואו נשיר כמו ששרו החיות. הנה הולך אדון הרופא, איש פינות הוא, במדבנה אשר בגי השלוליות. שמדבר אל החיות בשפה שלהם, רופא שמתייחס לחיות כמו אל בני אדם, לא כמו אל חיות. הערב שירים שנשארים מהחיים של החיות, כל שיר חיה. אני מבקש מכל החיות להיכנס. החיות תדמור, בואו, מרגישים נוח? איפה אסף השטר? אסף, בואו, אנחנו בתיבה, אפשר לעבור לנוח. וגם למי? וגם להיפופוטם. תח לרגע את הזוהר ולחום התחלת הלבנה. תח את היונה. תודה לאסף ולאחיות תדמור. המבול אחרינו. זה טוב. תן את הכלב. אתה יודע שהכלב הוא ידידו הטוב ביותר של הכלבה? כן. כלב נובח זה כלב שמח. שרון מאמי, תעשי לי טובה. שרון אלימלך, תורידי את הכלב לפני שיהיה שמח בבית. הוא נובח. יצאתי לטייל עם הכלב אל קיץ בהיר וחם. הסירה הפונה לטיילת, הוא אוהב לעשות את זה שם. כן, אנחנו יוצאים ערב ערב תמיד באותו מסלול.
קבוע, הסופגת שלו בשתיקה, אל קולר בעליו רצוע, כלב זר במימה בשקה. נמתחו צברים בשרשרת, רפרחו באוויר חותמים, וחשד בשמחה לא מוסברת, התחלפו במטה קסמים. How, how, how do you do, you do, how, how, how do you do, you do, how, how, how do you do, you do, how, ואני את שלך מלטפת ובוחנת אותך במבט, זו כלבה היא ממש מעולפת, היא גזעית גם שלי כמעט. על ספסל בסדרה בוא נשב, שם הרוח נושב חרישי, זה פשוט בא להם מן הטבע, תן להם שירוצו חופשי. מסתכל מעלינו ירח, מסתבך שם בקצה הענף, זו עונה שכזו, שמושך את האב לזנב. תודה שרון, איזה כלבלב חמוד, איזה חיים הכלבים האלה עושים. חיי כלב, חיי. שרון אלימלך, כתב ינקה לרוטבליט, איזה חוש ריח יש לאיש הזה. חיה. ציפור קטנה לחשה לי, של ליאור פרחי, יש ציפור קטנה בלב. אני לא אמרתי שום דבר. ליאור, תראה איזה צירוף מקרים, בדיוק הרגע אמרתי שלא אמרתי כלום. יש לי ציפור קטנה בלב, והיא עושה בי מנגינות של סתיו ושל אביב חולף, של אלף הקטנות, והיא צובעת עלמות, והיא פותרת לשירים כמעט את כל החלומות. יש לי בלב ציפור קטנה עם שתי גומות ומנגינה. זוכרת בי כאב, והיא אוספת בי שערים, והיא עושה אותי שלם, אולי היא דם החיים. יש לי בלב ציפור קטנה עם שתי גומות ומנגינה. ליי, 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 ליי.
יושבת על ענק בין מיתר לידי. יש לי בלב ציפור קטנה עם שתי גומות ומנגינה. איזה ציפור. טוב, ציפור אחת ביד, מפרפרים בבטן. תשאל כל וטרינר יגיד לך את זה. לידי ליאת אחירון. ליאת אחירון, כמו שאתם רואים אותה, חזרה עכשיו מטיול ספארי בטנזניה ובזמביה? בזנזיבר, אבל הספארי היה בטנזניה. והאמת היא שאלמלא הייתי נוחתת ממש לתוך תוכנית של חיות, אני לא בטוחה שהייתי עוזבת את המקום הנפלא הזה. שלחנו אותך. איילות, ראיתם איילות? איילות? בטח שראינו איילות. אז בואי נשמע מה הן עושות בלילות. אה, אוקיי. מה עושות האיילות בלילות בין עוצמות? את עיניהן הגדולות הן שלפות. את רגליהן הקלות ישנות, האיילות בלילות. מי שומר על חלומן המתוק, הירח הלבן מרחוק, הוא מביט לתוך הגן ובצחוק ואומר, לחוסבתן נו מושתוק. חולמות כי הפילות הגדולות שיחקו איתן וג'ולים וגולות ובכל בכל שחקו האיילות. מי מאיר אותן עם שחר משנתן? לא הפיל ולא הקוף ולא התן, לא הנבט, לא סחבי ולא שפן, כי איילת השחר בקלילות ליד. והרי הודעה שנתקבלה זה אתה. נעלמה כלבה עונה על השם בני. בני, שובי הביתה. קור כלבים בחוץ. כלבה קטנטנה ומאוד מבולבלת, הלכה לטייל בלי רשות. שעוד לא מדברת, רוצה בוודאי לחזור. כלבה בודדה בזנבה מקשקשת למי שמוכן לעזור. מי כאן ראה את בני שלנו? מי כאן ראה או שמע? צוהלת, אולי לא נעים לה לבכות.
את הכי רון, את הכי גזעית. שירים שנשארים חיות בהופעה חיה. ועכשיו בואו נמריא לאמא רוסיה עם האגורים ועם מפקד הכנף גנרל יבגני שפובלוב. ציפור נדירה, ציפור שיר נדירה, יבגני שפובלוב. איזה יופי. אנחנו במחלקה לזיהוי צלילי, גם אתם, לא רק אנחנו. והיום אנחנו ניתן לכם רמז דק, אבל נאה. מה קורה בעצם עם הפינה הזאת, אתם יודעים? זו פינה שאנחנו מנגנים צליל מתוך התוכנית, כל פעם התוכנית הזאת היא תוכנית על נושא, נכון? היום אנחנו על חיות. אוקיי, תן לנו את הצליל הראשון מתוך שתיקת הכבשים. יפה, אבל לא התכוונתי לזה בדיוק. מה השיר? קלטתם מה השיר? חבר'ה, מה קורה? תיכנסו לגוב האריות. כנסו! אין חפרפרת היום. הייתה סודיות מוחלטת, לא מזהים, אה?
רמז דק, הוא עווה. אה? אוקיי, כולם לבמה. מי זיהה ראשון? איזו כנות, איזו כנות. בואי, בואי, מותק, בואי. בואי, מה שמך? רחל. רחל, בואי איתי רגע, אני אראה לך, את רואה פה, זה הולכים ככה, מתקרבת. הנה, יש לך. רחל, את רואה? יש פה מיקרופון מיוחד שאנחנו נותנים למי שמזהה את השיר. מכירה את השיר הזה? בכלל לא? רק את הפזמון? בואי נראה אם... פזמון. איזה סולם ניתן לה? שיהיה לה סולם נוח, בואי תתקרבי לבמה. בואי, זה מרכז הבמה. חבר'ה, אתם מתנהגים כמו חיות, מה קורה לכם? נו, נגנו! אני היפופוטם, וקוראים לי גוותם, גוויפו, היפו. לא כך מתאים לי. לדעתי, חבל על הליווי. את עושה את זה כל כך יפה ועד. זה יפה כפה לבד. כן, יפה. רגע, רגע, רגע. קודם כל תעמדי פה רגע, יש לנו איזה פרס בשבילך. יש לנו פרס? איזה חמוד, תראי איזה חמוד. לא, זה נחמד. אבל בואו ניקח איזה שיר אחר. דובי דובי שען, דובי דובי... לא מכירה את דובי דובי שען? תודה רבה, מה שמך תזכירי לי עוד פעם? רחל, מחיאות כפיים לרחל! על העזה! לא מדבר על התוצאה. תראו, לפעמים יש הפתעות בחיים, בעיקר כשמדובר בהיפופוטם. היפו, אישה, מפה, פותם. מה זה חשוב, העיקר שמייק בורשטיין פה. זו אני היפופוטם, וקוראים לי ורד פעם. ורד היפו, היפופם, יש לי בעיה. לי נולד היפופוטם, קצת שמן וקצת חכם. רק שובב יותר מדי, היפו, היפי בחיי. היי-הו, היפו, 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 היפו. באיזו שפה מדברת ציפור? בשפת המקור. באיזה קצב שר נחליאלי? בקצב אוליאלי. חיים אוליאל עם כל הגוזלים! שלום כבד בחוץ, וכך יושב אני והוא עומד להשלולי, תראה קצת עצבנים אני קורא לו ציפציפציפ, מביט אל תוך העיניו והוא עושה תנועות להדות בראש ובזנב. נחלי אלי, נחלי אלי, נחלי נחלי אלי. מונח לי אלי, מונח לו אלי, אלי מול חלוני. נחלי אלי, נחלי אלי, נחלי נחלי אלי. מונח לי אלי, מונח לו אלי, אלי מול חלוני. היי לה לה לה, היי לה לה לה, היי לה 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 לה. אני מניח גירורים על סדן החלון ומחכה ומתחבא מאחורי וילון ומתקרב בסובבים ודילומים קטנים אבל פתאום הוא מתחרט ועב אל השכנים נחלי אלי, נחלי אלי, נחלי נחלי אלי זנח לו אלי, זנח לי אלי, אלי אין חלוני נחלי אלי, נחלי אלי, נחלי נחלי אלי זנח לו אלי, זנח לי אלי, אלי אין חלוני היי לה לה לה, היי לה לה לה, היי לה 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 אני צועק לו, מנובל חזור, אתה תזכור פתאום שוכח לגמרי שהוא יחדה סיפור הוא לא רוצה להתיידד, זהו המצב הוא בא רק להודיע לי שעוד מעט מצב נחלי אלי, נחלי אלי, נחלי נחלי אלי ברח לו אלי, ברח לי אלי, אלי מחלוני נחלי אלי, נחלי אלי, נחלי נחלי אלי ברח לי אלי, ברח לו אלי, אלי מחלוני היי לה לה לה, היי
משפחת אוליאל! אם זו הייתה תקופת בחירות, הייתי אומר ככה, הגידו כן לציפור! כן, כן, כן לציפור! איזה מאור, איזו תמימות. אני גדלתי על השירים של יפה ירקוני. מה אני? כל המדינה, דורות שלמים, גדלו על השירים שלך, יפה ירקוני. ומאושרת, ועל כך אני רוצה להודות לך, יפה. כשהיית ילד קטן, היית יושב אצלי בבית, אני עכשיו אגלה לכולם, חזרת אחרי הבת שלי. בסדר גמור, זה זמן לשיר את השיר. אופן, אז לא חשבתי שאני אהיה במופע שלך, תאר לך מה קורה. איזה כבוד זה בשבילי, יפה. יפה ירקוני, האחת והיחידה, רבותיי. שיר זמר של מרק לברי ואברהם שלונסקי, בפזמון החוזר אפשר להצטרף אליי. השיר הוקלט בשנת 45. לאור הגמלים ירדה לכרוע, לא דבשת למול כוחה, והרים הרים שבגלבוע, הררים עוטים למרחה. הם זוכרים את לובל אוהדינו, שפשטו בעמק יונים, הם זוכרים את משפחות אלינו שעלו באש הניגונים. עכשיו! שירו לי כי טוב לי טוב לשמוע שוב כעד מול שר זהות חול. שירו עד יבוש גם הקלפוע ויצא עמנו במחר. שירו לי כי טוב לי טוב לשמוע. השירים נשארים, יפה. השירים נשארים וגם אני נשארת. את גם יפה וגם תקופה. תודה חביבי, תודה. אני רוצה להשמיע עכשיו מחוזת של שירים. בבקשה. שבעצם התחלתי את הקריירה שלי איתה. ואתם יודעים, באותה תקופה אסור היה לשיר ולהזכיר את המילה קושי. לא שידרו את השיר שנה, אבל זה לא עזר להם, כי הילדים אהבו את זה. מחוזת שירי ילדים מ-1945. קושי כלב קד, נשאר אתה לבד, את עיניך כך ואת אוזניך כך, לשמור על ביתי, לשמור על חצרי. הקטע הזה אבו הילדים נורא. בשועל גדול, לטרוף התרנגול, הקושינה בהפהפ והשועל ברח, אבהבו נבא, אבהבו נבא. דיטובון זריר וקט, שקוראים לו יומבו, אף מתוק ופלט מת, ובראש אין כלום. Oh, oh, oh.
והשיר הכי מוכר שלי. הגליים תנופה, השדה תרוץ, אגדותיה עמותה, נחצי לקחות. אני יושב למעלה, כשמאלי מושכו, קונסול כבוד של הזמר העברי בכל התקופות. ותודה לעוזי אסנר על הפסנתר. ברווזים, ברווזים, בואו הביתה. לא רוצים, אה? תכף הזאב יטרוף אתכם. לא פוחדים, לא פוחדים. אז אני אקרא לעובד, נראה אתכם לא פוחדים. פשפש אחד, ובפרוות עכבר נולד. אבל אמרו לו, אתה נועדת לחיות גדולות. איך קרה שהפשפש עלה למעלה? בנות פסיה, אולי תאמרו לי? איך הפשפש? זה לא מובן, זה לא מובן. איך הפשפש? זה לא מובן, זה לא מובן. איך הפשפש? איך הפשפש עלה למעלה? אולי תאמרו לי? הפשפש עלה למעלה, זה לא מובן, זה לא מובן. פעם היה פשפש אחד, ובפרוות עכבר נולד, אך יום אחד שמע קולות, אתה נוצרת לחיות גדולות. תכף עזב את העכבר, וכלבלב עלוב עבר, אך החיים אינם שווים, אם אתה חי חיי כלבים. תוך רכיבה אל האבוד, מן החמור עבר לסוס, וכך עלה, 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 עד שעלה לממשלה, שהפשפש עלה למעלה. בממשלה פה שם עלה למעלה, פה שם עלה למעלה. תמיד תגידו יד ותמשיכו לטפס, פה שם עלה למעלה, פה שם עלה למעלה. תמיד תגידו יד ותמשיכו לטפס. בנות פסיה! איזה עוקץ, אה? עלה, עלה לממשלה, לה, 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 כל שיר חיה. בנות פסיה בשיר של רביעיית מועדון התיאטרון, הפשפש. קהל נכבד, ועכשיו גילוי נאות, גילוי נמרים עם וילושני. אני שמעתי שבצפון הארץ יש נמר שמסתובב. נמר מסתובב נמר. ועכשיו תראו, בתוכנית בוקר טוב ערב, לא אחת מהתוכניות האלה, מידה ואתה פוגש את הנמר. והוא אמר,
יש להתנהג בטבעיות. ואני ואני שאלתי את עצמי, בי לא, מה? מה זאת אומרת בטבעיות? אני הולך לעשות פיקניק בחיק הטבע. את רוצה לעשות פיקניק בחיק הטבע? פעם הפיק פעם ניק? לא? בואי, את רוצה? תנו לי בחיק כפיים, קדימה, בואי. בואי, אל תתביישי. אוקיי, מה שמך? מה שמך? יעלה. יעלה, בבקשה, יעלה. בבקשה. יעלה, ואני הולכת לעשות פיקניק בחיק הטבע בצפון. בסדר, לאן את רוצה? בבניאס? בבקשה, תגידי. אתם שרים שמה רגולן, ואנחנו שרים. בבקשה, שלוש הבא, ואנחנו מטיילים. טררררר, רגולן, פושט היד וגב. ואז אנחנו מוצאים מקום ופורסים את השמיכה, תתפסי שמיכה, קדימה. יש, תנערי, תנערי. היא בסדר, תנערי, תתכופפי, תימי. שמתם לב, תמיד אנשים אף פעם לא מתכופות בו בן אדם. תמיד זה ככה. תלכרדי! אוקיי, סתמנו את השמיכה, התיישבנו, בואי נשב בפיקניק, קצת יין, קצת... אני רוצה לנמנם טיפה. ואז כשאני מנמנם לי, ואז ככה את אומרת לנצחה, וילו, הנה נמר, אוקיי? אני מנמר. וילו, הנה נמר. הנה מה? נמר. איפה? שם. שם. ואז מה, כאילו, בשיא הטבעיות, מה אנחנו עושים? מה, יורדים על ארבע ועושים... מה, אני מקשקש בזנב? מה אני עושה בשיא הטבעיות? אני אגיד לכם, אם אני עושה פיקניק בחיק הטבע ואני רואה נמר, אני בשיא הטבעיות עושה... שיתרוף את יעלה, מה אכפת לי? תודה רבה לכם! זה וילוז'ני! כשאתם רואים וילוז'ני מסתובב חופשי, קודם כל תתנהגו כאילו שום דבר לא קורה. בטבעיות. אני רוצה להזמין לבמה את חני דינור. מה אפשר לומר ליונה? סעי לשלום. גבוה מעל המגדלים לא, דורי זה בסדר. אנחנו נסתדר, כן. רגע, קצת יחד, ספר. גבוה עדי, בחייך, נו, בן אדם אומר לך, זה גבוה, נכון? סליחה, אני, זה בדרך כלל לא קורה. אין לי בעיה לשיר את זה בסולם הזה. זה בסדר? כן. חני דינור! מה אפשר לומר ליונה? הנה שלום! הכל כל כך פשוט אולי תנסה גם אתה או לכל נמלים אתה נהנה מהדגדוגים שעה שבולים נכון ואז תבין כי הצרכים של הדובים הם לא רבים
חשוב, חשוב, וחשוב על דור, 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 חשוב. מתח הכל צריך הדור, שכח את הצרות והפגעים. מעט מאוד טובים צריכים כדי לחיות חיים נוחים. הכל כל כך פשוט נורא נעים. כשאתה כותב סברל, כמובן זה דוקר, לא ביד חטופה בלי להבה ייזכר. אם יד תשלח תשתה אליהם, מקל על העניין וכן. מכה קטנה וזה נופל לתוך היד כפרי בשל. תבין הרבה דברים, כן, זה פועל מוגלי, זה פועל. ואז תבין כי הצרכים של הדובים הם לא רבים, הם לא רבים, לא רבים. אסף אשטר, שיר דבש, תביא חיבוק דוב, תביא חיבוק דוב. יש לו, יש לו, יש לו. כן, חברות וחברים, כאן קרנבל החיות שלנו הגיע לסיומו. שבו שבחצר שמחה והמולה, שם כל הציפורים בעיר הקימו מקהלה. העפרונית הסולנית נקטה את הגרון, שילבה כנף, זקפה מקור וגם פצחה ברון. לה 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 לה. וכל מי ששמע אמר אך, איזו מגלה. פתאום הפסיק את השירה בשושך הצעיר. אם אין מילים ואין תווים, אני לא מוכן לשיר. אנחנו לא רוצים מילים, רק זו הבולבולים. אנחנו גם ללא מילים נורא מתבלבלים. ציף ציף, שריק שרק, בול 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 בלבל, לה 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 לה. וכל מי ששמע אמר אה, איזו מקהלה. השלוניות כתבו תווים על חוט ועל גורות, תוכי אחד לימד אותם מילים נהדרות. אלפי דרורים ועפרונים פצחו מיד בשיר, ובקולות הבולבולים התבלבלה העיר. ציף ציף, שריק שרק, בול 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 בלבל, לה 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 לה. וכל מי ששמע אמר אך, איזו מקהלה, אך, איזו נגנים. המשתתפים שלנו כאן, היוצרים שלנו, תודה לחבריי המוכשרים כאן על הבמה, יהודה, ניתן, אדי, אבי, אבי, אשר, אורן. תודה למפיק ולמעבד המוזיקלי שלנו, עוזי אסנר. וזכרו, זכרו, החיות הם רק בני אדם, תנו להם לשיר. איזו מגלה.